מהספם נון של נדב, אני מקווה שרואים משהו, כי אני לא רואה כלום כאן מסונבר. באולטרלייט, ספם נון באולטרלייט. וכמובן גם נדב יעלה. לא, אבל הוא נושם אוויר, אין בעיה ספם נון לנשום אוויר. לא, אני בווידאו, בווידאו. אתן לך וידאו, יעלה אותך ליוטיוב. שלום ספם נון. וואו, כמה יש עליו? לא יודע, 2 קילו, 3 קילו. על ניקל. תתחיל לקחת אותו לחוף לאט לאט. הוא לוקח אותי לחוף. הוא לוקח אותך לחוף גם טוב, אין בעיה. בינית גדולה. לא בינית. חשבנו בינית גדולה. אוקיי. יפה מאוד. יאללה, צא איתו החוצה, תנסה לאט לאט. כן, צריך לדרבן אותו? יוצא. ברבר. ברבר. נהיה שם, תנסה להעביר אותו לשם. עוד, עוד, עוד. עוד קצת, יופי. תקה, אני אעצור את הוידאו לעשות לך לתמונה. רגע, נעצור את הוידאו. בוא, לא, לא תקה. שלום, נשאר את זה כבר אני.